שלום רב, אנחנו נמצאים עכשיו בתקופה מאוד מאוד חשובה לנו, לעם ישראל. התקופה הזאת זו התקופה שאנחנו צריכים לעשות חשבון נפש. כיצד ניתן לגרום לכך שבית המקדש ייבנה? ידוע שיש עניין שכל השנה כולה אדם צריך לחשוב ולזכור את ירושלים. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. זאת אומרת שאנחנו צריכים לדעת שירושלים זה חלק מהחיים שלנו, זה נטוע בלב שלנו, וכל זמן שבית המקדש עוד לא נבנה, כך כתוב, אז זה נקרא שהוא נחרב בימינו. אנחנו לא יכולים להאשים את הדור הקודם בעניין של בית המקדש ולומר בגלל החטאים של האבות שלנו קרה מה שקרה. עצם העובדה שאנחנו לא זוכים נכון לרגע זה שבית המקדש ייבנה, זה מראה לנו שאנחנו צריכים לעשות עוד פעולה קטנה כדי שבית המקדש ייבנה. ידוע, כתוב בספרים הקדושים, שאם היה יהודי אחד בדור, יהודי אחד שהיה מכוון בכל הלב ורוצה עם כל הכוח והעוצמה שמשיח יבוא, אז אם באמת היה כזה יהודי, אז באמת המשיח היה מגיע. זאת אומרת שאנחנו צריכים לחזק את הרצון שלנו. ואנחנו הרי מתפללים 3 פעמים ביום, לישועתך קיווינו כל היום. זאת אומרת, אנחנו מבקשים שהישועה של השם תבוא, ואנחנו רוצים את זה כל היום, לא רק בקטע הזמן שאנחנו מתפללים. ברצוני לספר כמה סיפורים קצרים שמדברים על ירושלים של פעם. אותה ירושלים המפורסמת של החכמים שהיו אז, אותה ירושלים עם החן המיוחד שהיה בה, ירושלים שאנחנו כל כך מייחלים, כל כך מבקשים שבעזרת השם היא תיבנה במהרה בימינו. אז אנחנו נספר לכם סיפור ראשון, זה סיפור שמובא על חכמים שהיו אז בירושלים. נתחיל עם סיפור על ילד קטן. מספרים שפעם אחת איזה רב אחד הלך בדרך והוא חיפש להגיע לאיזה מקום. ואז הוא רואה איזה ילד קטן, ילד בן 5-6, הוא אומר לו, ילד, אולי אתה יכול לעזור לי ולהדריך אותי, אני צריך להגיע לכאן ולכאן, אולי אתה יודע את הדרך איך מגיעים לשם. אמר לו הילד, אדוני הרב, כדי להגיע למקום שאתה רוצה להגיע אליו, יש שתי דרכים. יש דרך שהיא קצרה וארוכה, ויש דרך שהיא ארוכה וקצרה. אז מה אתה מעדיף? אבא זה אומר, אני לא מבין למה אתה מתכוון. מה פירוש שיש דרך שארוכה וקצרה, ויש דרך שקצרה וארוכה, זה קצת לא מסתדר לי. אמר לו הילד, בוא אני אסביר לך, אדוני הרב. יש דרך שהיא אומנם קצרה, אבל היא מלאה מלאה במלכודות, במאמורות, דרך מסוכנת שיכול להיות שפתאום באמצע הדרך יקפצו עליך ליסטים, שודדים וישדדו אותך. אז יוצא שבסופו של דבר, אומנם גיאוגרפית היא קצרה, אבל היא ארוכה מצד הסיכוי שיכול להיות שיעקבו אותך בעל כוחך, ועד שתגיע למחוז חפצך זה ייקח לך זמן. לעומת זאת, ישנה דרך שאומנם היא ארוכה, זה לוקח הרבה זמן להגיע אם הולכים בה, אבל היא בטוחה. זאת אומרת, זו דרך שאפשר להגיד שכמעט 100% בעזרת השם אתה תוכל להגיע למחוז חפצך. אז יוצא שלמרות שהיא ארוכה, אבל היא קצרה, כי הסיכויים שחלילה לא תגיע הם ממש קטנים. עכשיו הבין הרב, אמר, עכשיו אני מבין מה זה ילדי ירושלים. איזה חוכמה גדולה יש בירושלים עיר הקודש. העיר הזאת, העיר שחוברה לה יחדיו, הקדושה שבירושלים עיר הקודש משרה אפילו לילדים קטנים, כל כך חוכמה נפלאה. מספרים שפעם אחת אחד מאנשי ירושלים נסע למרחקים, ופתאום שם ירחם לא עלינו, הוא חש שלא בטוב, והוא הרגיש שקיצו קרב לבוא. עכשיו, היה באמתחתו אוצר גדול, הרבה כסף. הוא לא ידע מה יקרה עם הכסף הזה. יש לו בן שהוא השאיר בירושלים עיר הקודש, ובוודאי שכל אבא, למי הוא רוצה שהילד, הכסף ילך? לילד שלו. הוא רוצה להוריש את כל האוצר לאותו בן שהוא השאיר שם. אבל הבעיה הייתה שאין לו אדם נאמן שהוא יכול להגיד לו, תשמע, תעשה לי טובה, קח את כל הכסף שלי ותעביר לבן שלי. פשוט כולם היו שם במקום הזה, בחוץ לארץ, איפה שהוא נתקע שם, הם אנשים לא ישרים. אבל אז הוא חשב על איזה רעיון, והוא קרא לבעל הבית איפה שהוא התאכסן אצלו, ואמר, תעשה לי טובה. אני עכשיו משאיר פה סכום גדול של כסף, זה אוצר גדול ששווה המון כסף. יש לי בקשה אליך. הבקשה היא, אם יבוא יום אחד
מישהו מהעיר ירושלים ויראה לך שלושה דברים שמראים את החוכמה שלו, כל שלושה עניינים שבאמצעותם רואים כמה שהוא חכם ופיקח, אז אני מבקש ממך ותיתן לי את המילה. וידוע שבעולם, אפילו אצל לא יהודים, יש מין כזה מוסכמה כללית שהבקשה האחרונה של הנפטר ממלאים אותה. ולכן, כך הוא אמר לו, שהוא מבקש ממנו בקשה כזאת פשוטה, אם אותו מישהו מירושלים, בחור צעיר, יבוא ויראה שלושה דברים, שלושה מעשים הוא יעשה, שמראים שיש בזה חוכמה, אז הוא מבקש ממך, כך הוא אמר, אני מבקש ממך, תיתן לו את כל הכסף שאני השארתי. טוב, בעל הבית שהיה חכם מאוד, והיה גם אדם ערמומי, שחמד את כל הכסף לעצמו, אבל היה מוכן בעניין הזה להתחייב. למה? כי הוא אמר, ישר הוא עשה חושבים, והוא אמר, רק רגע, אני כבר אדאג שגם אם יבוא מישהו, וגם אם ירצה לעשות כל מיני דברים חכמים, אני כבר אשים לו כזה רגל שהוא לא יצליח, אז הכסף בכל מקרה יישאר אצלי. לכן אין לי בעיה להבטיח את ההבטחה לאיש הזה שהולך עכשיו למות מן העולם. ואז הוא אמר לו, בסדר, אני מבטיח לך שאם אכן יבוא מישהו ויראה לי שלושה דברים שיש בהם חוכמה, אני אתן לו את הכסף. טוב, ואותו אדם נפטר לבית עולמו. בעל הבית לקח את כל הכסף והשאיר את זה אצלו. בינתיים הבן שהיה בירושלים שמע את השמועה שאביו נפטר, והוא הבין שאביו השאיר סכום גדול של כסף. לכן הוא החליט לנסוע למקום הזה היכן שהוא נפטר. עכשיו שימו לב, בעל הבית, אותו אחד שהנפטר התאכסן אצלו, קרא לכל אנשי העיר והשביע אותם. הוא אמר להם, אני משביע אתכם שבשנה הקרובה אם יבוא מישהו וירצה לדעת איפה אני גר, ינסה לתחקר אתכם איפה גר זה וזה שהיה אצלו יהודי שנפטר, אתם לא מגלים לו, אתם לא אומרים לו בשום פנים ואופן איכן אני גר. וכל אנשי העיר חברו איתו חבורה אחת, הסכימו איתו בהסכמה אחת, שאכן כך הם יעשו. טוב, הגיע הנער לעיר הזאת איפה שאבא שלו נפטר, והוא ידע מראש שכנראה לא ישתפו איתו פעולה אם הוא ישאל שאלות. לכן מה שהוא עשה, הוא קנה חבילה של עצים, לקח איזה סבל אחד ואמר, קח את החבילה הזאת למקום הזה שאנשים מתאכסנים בו. טוב, אז הסבל בתמימות, לא ידע הרבה, לקח את כל החבילה של העצים, לאן? למקום שאנשים מתאכסנים בו. ומהו באותו מקום שאנשים מתאכסנים בו? אתם יכולים לבד לחשוב, זה היה המקום איפה שהאבא שלו שנפטר התאכסן. אז זה כבר היה, זאת הייתה החוכמה הראשונה שהוא הראה. ואז הוא בא לבעל הבית ואומר, שלום לך, אני בנו של אותו נפטר, ואני באתי אליך, אני רוצה כאן להיות אצלך כמה ימים. טוב, אז הוא כבר התחיל להבין שיש לו עסק עם אחד לא כל כך פשוט, כי לפי מה שהוא תכנן, הוא בכלל תכנן שבחיים הוא לא יצליח להגיע אליו, ואילו הוא כן הצליח. אבל הוא אמר, לא נורא, עדיין יש עוד שני עניינים של חוכמה שהוא צריך להראות, ואני כבר אראה, אני אעשה כל מיני דברים, שזה לא יקרה שהוא יעשה את שני דברי החוכמה הללו. ואז הוא מזמין אותו לאכול אצלו. טוב, הוא מזמין אותו לאכול אצלו, והוא קרא, בעל הבית, בעל האכסניה הזאת, קרא גם לאשתו, לבנו ולביתו. זאת אומרת, היו לו ככה. הייתה לו אשתו שם, היו לו שני בנים והיו לו שתי בנות. אז הוא קרא לאשתו, לשני בניו, לשתי בנותיו, ולאורח לאכול יחד. טוב, אז מה קרה? אחרי שהוא, כולם יושבים לאכול, לוקח בעל הבית את הסיר עם כל הבשר ונותן לאורח, אומר, אתה יודע מה, תחלק אתה את האוכל, בוא נראה את החוכמה שלך, איך אתה יודע לחלק אוכל. מה עשה האורח, הבחור הצעיר הזה? לקח אוף אחד, נתן לשני הבנים. אוף אחד נתן לשתי הבנות. כי היו שם, כאן המקום לציין, היו בסך הכל בסעודה הזאת, היו חמישה עופות. אז עוף אחד הוא נתן לשני הבנים, עוף אחד הוא נתן לשתי הבנות, עוף אחד הוא נתן לאיש ולאישה, לבעל ולאישה, ושני עופות הוא לקח לעצמו. בעל הבית הסתכל עליו בצורה כזאת, כאילו שהוא, זה אחד איזה זללן, איך הוא מתנהג ככה?
לא מתבייש לכל אחד, לשני אנשים הוא נותן אוף אחד ולעצמו לוקח שני אופות, אבל הוא שתק, הוא לא רצה לדבר איתו, אמר נראה מה שיהיה אחר כך. טוב, עברו כמה ימים, עוד פעם בעל הבית קורא לו ואומר לו, בוא עוד פעם, אני רוצה לאכול איתך, אני רוצה עוד פעם שתאכל איתי ועם המשפחה שלי, בוא נאכל ביחד. ושוב הוא נותן לו את הסיר, ושוב נותן לו את העופות. הפעם האורח עשה את זה בצורה שונה. מה הוא עשה עם העוף? הפעם הוא לקח עוף אחד וחילק אותו בצורה כזאת. את הכנפיים הוא נתן לשתי הבנות שלו, את הרגליים הוא נתן לשני הבנים, ואת הגוף של העוף, את חתיכת העוף הגדולה, הגוף, את זה הוא לקח לעצמו. ואז שאל אותו בעל הבית, טוב, עכשיו אני כבר לגמרי מבולבל, אני לא מבין איך אתה מתנהג. בפעם שעברה אתה חילקת לכל אחד מאיתנו אוף אחד, ולעצמך לקחת שני אופות. עכשיו אתה בכלל עושה דברים משונים, לוקח לבנות שלי כנפיים נותן, לבנים שלי רגליים, ולך אתה לוקח את כל הגוף של האוף, מה הולך פה? תסביר את עצמך. אז אמר הבן, בוא אני אסביר לך. כשאני חילקתי לך ולאשתך אוף אחד, אני התכוונתי לומר שאתם ביחד שלושה, אתה, אשתך והאוף. אותו דבר שחילקתי אוף אחד לשני הבנים שלך, אותו דבר רציתי לעשות, שהם יהיו שלושה, שני הבנים והאוף הם שלושה. כשחילקתי את האוף לשתי הבנות שלך, גם רציתי לעשות כך, ששתי הבנות יחד עם האוף יהיו שלושה. עכשיו אני נמצא פה לבד, ואני צריך שגם אני אהיה איתי קבוצה שנהיה בסך הכל שלושה. אז לכן הייתי צריך לקחת לי שני עופות, וביחד היינו שלושה. ולגבי מה שעשיתי כעת, מאוד פשוט, את הכנפיים של העוף נתתי לשתי הבנות, כי הם עוד מעט, עוד תקופה קצרה התחתנו, והם כמו עם כנפיים יעופו לבתים של הבעלים שלהם. לעומת זאת, לבנים נתתי את הרגליים, כי הרגליים הם הדברים שמייצבים, והבנים שלך הם מייצבים לך את הבית. גם אחרי שהם התחתנו, הם ממשיכים לשאת את השם שלך, ממשיכים לשאת את עול הפרנסה שלך, לכן נתתי להם את הרגליים. ואילו לי, אני לקחתי את הגוף של העוף, כי הגוף של העוף זה כמו אונייה. והרי אני כבר הראיתי לך שלושה מעשי חוכמה, בדיוק כמו שאבא שלי ביקש ממך, ואתה הבטחת לו ואמרת לו במפורש שאכן אתה מסכים שאם יבוא מישהו ויראה שלושה דברי חוכמה, אתה תיתן את כל הכסף שהוא השאיר אצלך. אז עכשיו הראיתי כאן שאני לוקח עכשיו את הגוף של העוף, שזה כמו אונייה, ואני עוד מעט הולך לעלות על האונייה ולשוט חזרה לבית שלי עם כל הכסף שאבא שלי השאיר עבורי. טוב, מה יכל לעשות בעל הבית? הוא ראה שהוא באמת ניצח אותו, הוא ראה שאכן הוא שלושה דברי חוכמה הראה לו, והוא חייב היה למלא את המילה ואת ההסכמה שהוא הסכים ונתן את מילתו לאותו נפטר, ולכן הוא נתן לו את כל הכסף שאבא שלו השאיר לו. אם כן, יש עוד כמה סיפורים כאלה, אבל זה מראה לנו מי היו אנשי ירושלים של פעם. אנשים מורמים מעם, אנשים עם יכולת חשיבה לא פשוטה. ידוע, כתוב שאווירה של ארץ ישראל מחכים. זאת אומרת, עצם ההימצאות בארץ ישראל זה כבר מביא חוכמה לאדם. וקל וחומר כשמדובר על ירושלים עיר הקודש, שהרי יש מדרש מפורסם שאומר שעשרה קווי יופי ירדו לעולם, תשעה נטלה ירושלים וקו יופי אחד נטל כל העולם כולו. זאת אומרת, ירושלים יש בה את היופי, את הקדושה, את הטהרה המיוחדת. כדי לספר לכם מי היו אנשי ירושלים של פעם, איזה אנשים צנועים, איזה אנשים ענבים, אנשים שפשוט הסתירו את עצמם. אספר לכם סיפור על יהודי אחד, שהוא היה שואב מים בירושלים עיר הקודש. וכולם ידעו שהוא יהודי פשוט, יהודי שלא יודע לקרוא, לא יודע ללמוד, וריחמו עליו, ראו שיש בו מידות טובות, ולא שיראו, בכלל לא חלמו, שאולי אי פעם הוא הבין איזה פיסת גמרא, או הבין איזה משנה, פשוט ראו את התמימות שלו ואת הפשטות שלו. אבל כדי לספר לכם עליו, אנחנו צריכים להקדים וקצת לחזור אחורה לתקופה של אותו יהודי לפני שהוא הגיע לירושלים עיר הקודש. אז אם כן, היהודי הזה, כשהוא נולד, אז בברית שלו באו רבנים מאוד מאוד גדולים, רבנים ידועי שם. ואחד מהם היה מרן החתם סופר, היה רב מאוד מאוד גדול,
והוא, כשהוא עשה את הברית, פתאום הוא בכל רם אמר לכולם, נכנס יין, יצא סוד. כולם לא הבינו, מה שמיטה להר סיני? יש עכשיו ברית, אליהו הנביא נמצא, באמת זה מעמד גדול, אבל מה זה נכנס יין יצא סוד? מה כאן הקשר? אבל רב גדול לא שואלים שאלות. טוב, אמר אמר. ובאמת התינוק הזה גדל, וראו שהוא בחור טוב, אבל מסכן, לא מבין מהחיים שלו. פשוט לא מבין מהחיים שלו. הוא היה לוקח את הדף גמרא, את הגמרא, והוא יושב ככה בסטנדר, וכל הזמן עושה ככה, ומנסה ללמוד, ומרנענע את הראש שלו, וכולם מסתכלים עליו ואומרים, מה הוא עושה? הוא עושה את עצמו כאילו הוא יודע ללמוד, הוא לא יודע מה החיים שלו. ופעם אחת באמת ניסו אותו. עשו איזה ניסיון, מה עשו? הוא היה צריך, הוא עזב רגע את הגמרא, ונכנס לשירותים. אז מה החברים שלו חמדו לצון, רצו להוכיח שבעצם כל מה ההתנהנות שלו וכל כל ההתנהגות שלו זה רק, הוא בסך הכל מנסה להסב את תשומת ליבם, זאת אומרת הוא מנסה כאילו להראות שהוא יודע, בעצם הוא לא יודע כלום. אז הם עשו דבר מאוד פשוט, הם פשוט סובבו לו את הגמרא, פשוט הופכו לו את האותיות, במקום שהאותיות יהיו ככה, הם עשו את זה ככה, שמו את זה לסטנדר וחיכו לראות מה יהיה. והוא חוזר מהשירותים, וממשיך ככה ללמוד, ככה, הנה, כאילו ששום דבר לא קרה. או אז הם כבר הבינו נחרצות ברורות שמדובר באחד מסכן תם, אחד שהוא לא יודע מהחיים שלו, שרק עושה הצגות, וצחקו עליו. כשהוא הגיע לפרקו לגיל 18 שנה, הוא הרגיש תשוקה גדולה לעלות לארץ ישראל, ובמיוחד לגור בירושלים. אז הוא הלך לרב של המקום ואמר, כבוד הרב, אני רוצה לעלות לארץ ישראל, אולי תיתן לי מכתב המלצה, תכתוב שאתה מכיר אותי, כדי שכשאני אגיע לשם, אולי תנו לי איזה משהו לעבוד, אולי גם אני אזכה למצוא את מזלי שם ולהתחתן לי מבחורה טובה, ואני אוכל להקים בית בישראל. והרב שהעריך את הבחור הזה, הוא ראה את הרצון הטוב שלו, הוא ראה את המידות הטובות שלו, למרות שהוא ריחם עליו, הוא הבין שזה בחור בור ועם הארץ, ומסכן לא יודע מהחיים שלו, אבל מצד הרחמנות שהייתה לו, כתב לו מכתב המלצה מאוד מאוד חם. הוא כותב שמה, מדובר בבחור ירא שמיים, בחור שמקפיד במצוות. אמנם הוא לא זכה שהוא יהיה בר אוריין, הוא לא זכה שהוא יזכה להיות תלמיד חכם, אבל מצד שני יש לו רצון טוב, ולכן מצווה גדולה לעזור לו בכל מה שניתן. טוב, הבחור לוקח את המכתב, עולה לארץ ישראל ומתיישב בירושלים עיר הקודש. ואז הוא הולך שמה לרב של המקום, מביא לו את המכתב מהרב שהוא הביא, שהוא כתב את המכתב הזה בחוץ לארץ, והרב לוקח את המכתב, מסתכל, מתרשם שבאמת מדובר בבחור נחמד, אמר לו, אל תדאג, אני אדאג לך. לך, תשב קצת בבית המדרש, ונראה לאט לאט, אני אולי יעזור לך למצוא בחורה טובה, נחתן אותך, יהיה בסדר. ובאמת אחרי תקופה קצרה הרב של העיר שבירושלים הכיר לו איזה בחורה פשוטה, בחורה צנועה, ועשה ביניהם שידוך, ובשעה טובה הם הקימו בית נאמן בישראל. ואז הבחור שלנו הבין שהוא צריך להתפרנס ממשהו, כבר הוא לא בחור לבד, הוא צריך לפרנס אישה, עוד מעט יוולדו לו ילדים, והוא החליט אם כן לפרנסתו להיות שואב מים. כידוע בימים ההם, זה לא כמו בימים שלנו, שישנם ברזים, אנחנו בודקים את הברז וקולח המים. חייב לספר לכם ככה במאמר המוסגר, שמורי ורבי הרב משה ובר, זכותו הגדולה תגן בעדנו, הוא סיפר לי את התקופה הקשה שהייתה אז בירושלים בימים ההם. איזו תקופה קשה, פשוט לא היה מים נקיים בברז. כדי לשתות מים, זה פשוט לא יאמן, בתוך המים שהיו פותחים את הברזים, או יותר נכון לא היו אז ברזים בעצם, היו שואבים את המים באמת מהבאר, וכדי לשתות מים נקיים, הם היו לוקחים את השרבול של את השרבול הזה, את השרבול של החולצה, וכאילו יחד עם השרבול שותים כדי שכל התולעים יישארו כאן, יישארו בחולצה, והמים שנשארים יהיו מים נקיים. עד כדי כך הייתה אז עניות בירושלים. דברים שאנחנו לא יכולים להבין אותם. למשל, הוא סיפר לי שהם היו גרים, מי שעד היום יכול לבוא למאה שערים בבתי הונגרין, יכול לראות את הבתים האלה, שזה שורה ארוכה ארוכה של דירות. אז בימים ההם, הוא סיפר לי, היו, מחילה מכבודכם שאני מזכיר כאן, אבל זה דבר שכל יהודי, כל בן אדם נצרח לו, אז היו שירותים, היה שירותים אחד לשורה ענקית של דירות. זאת אומרת שאולי, אני לא יודע, עשרות של יהודים השתמשו באותם שירותים יחידים שהיו. ובכלל, היה, אנשים הצטמצמו, ממש אכלו אוכל זעום, למשל חתונות,
מירושלים היו עושים יום שישי בלילה, לא הייתה ברירה. את הקידושין, את הקניין היו עושים לפני שבת, אבל את השמחה עצמה, בוודאי שלא עושים את זה באולם, מי מדבר על אולם, הם היו עושים את זה בבית שלהם. ולמה ביום שישי בלילה, בליל שבת? כי בין כך כבר מכינים לשבת, אז כבר, אם כבר יש סעודה לשבת, אז כבר אפשר גם לצרף את זה שנעשה גם סעודת חתונה. כל כך עניות הייתה אז בירושלים של פעם, כך סיפר לי מורי ורבי זכותו תגן ועדנו, שהיה יליד ירושלים. אז נחזור לענייננו, אז אותו בחור תם שהתחתן עכשיו והקים בית נאמן בישראל, החליט לפרנסתו לעבוד בתוך שואב מים. הוא היה שואב מים והולך לבתים ומוכר את המים האלה. וכך עברו עליו שנים רבות, הוא לאט לאט התבגר, הוא הגיע לגיל מתקדם, מבחור צעיר, הוא נהיה כבר יותר מבוגר ויותר מבוגר, נולדו לו ילדים, וכולם הכירו אותו בתור השואב המים, כולם חיבבו אותו, וידעו שמסכן, מדובר באיזה אדם פשוט, עם הארץ, שלא יודע לקרוא, אבל מצד שני יש בו יראת שמיים, אדם ישר, אדם מוסרי, וכולם חיבבו אותו. יום אחד הגיע לעיר הזו, ירושלים עיר הקודש, הרב מבריסק, הוא היה רב מאוד גדול, וכששמע שואב המים שהגיע הרב הגדול הזה, אז דבר ראשון מה הוא רצה לעשות? לבוא ולהגיש לו מים. אז הוא בא לבית, שאמר לו שלום כבוד הרב, אני הבאתי לך עכשיו קד מים שתשתה. הרב מסתכל עליו, ככה בוחן אותו בעין מאוד מאוד חדה, ואומר לא, אני לא רוצה שתיתן לי מים, אני מצטער, תסלח לי, אני מתנצל, אני ממך לא רוצה לקבל מים. השואב מים נזדעזע. הוא הבין שבטח הוא עשה איזה מעשה לא טוב, אולי הוא עשה חלילה איזה פשע, אולי הוא חטא נגד מישהו, ובגלל כך, עכשיו הרב לא רוצה ממנו את המים. אז הוא ממש בדמעות אמר, אדוני הרב, אני מתחנן בפניך, אנא, אם אני עשיתי משהו לא טוב, אני אעשה תשובה, אבל למה אתה לא רוצה את המים שאני הבאתי לך? אמר לו, רב, תאמין לי, אני לא התכוונתי לפגוע בך, אני לא אמרתי לך חלילה שאתה לא בסדר, אבל מהסיבות שלי, אני לא יכול לקחת ממך מים. הוא לא יכל לחזור לסדר היום אותו שואב המים, הוא חזר הביתה, התחיל לפקוט לאשתו, אמר לה, מה עשיתי? מה חטאתי? כל אנשי ירושלים לוקחים ממני מים, למה דווקא הרב הזה לא רוצה ממני? מה קרה כאן? אשתו, שזה מאוד נגע לליבה, השיוורון לב של בעלה, אמרה, אדוני, בעלי היקר, אני מוכנה לנסות לדבר עם אשתו הרבנית. אני אדבר איתה, אולי בעזרת השם אני אשכנע אותה, אולי תסכים לשכנע את בעלה שכן ייקח ממך את המים. ואז היא ניגשה לרבנית ואמרה לה, הרבנית, בעלי ממש שבור ורצוץ, בעלך לא מוכן לקחת ממנו מים והוא לא יכול לחזור לסדר היום, אולי בכל אופן תשכנעי את בעלך, תדברי איתו, תדברי ליבו, אולי בכל אופן הוא יסכים לקחת מים מבעלי, ואם יש משהו לא בסדר בבעלי שיגיד לו, אז הוא יעשה תשובה, הוא יחזור, הוא יתקן. הרבנית אמרה לאישה, האישה הנחמדה הזאת, היא אמרה לה, אני לא יודעת במה מדובר, תאמיני לי, אבל דבר אחד אני יכולה להגיד לך. אני מכירה את בעלי כבר 40 שנה ויותר, ואני יודעת בלב שלם וממש במאת האחוזים, שאין דבר שהוא עושה סתם כך. בוודאי יש לו איזה סיבה. אנחנו לא יכולים לדעת תמיד מה הסיבה, אבל יש לו סיבה שבגללה הוא עשה את מה שהוא עשה, ואני לא יכולה להניע אותו מהסיבה הזאת. אני מתנצלת, אני מבקשת את עצמך סליחה, אבל אני באמת לא יכולה לעזור לך בקטע הזה. רק דבר אחד, אני מרגיעה אותך, אני בטוחה שיש סיבה מוצדקת להתנהגות שלו, ומדוע הוא לא רוצה לקחת מבעלך את קד המים. טוב, וכך בלית ברירה הסתגל השואב שלנו, שואב המים שלנו, למחשבה שאצל הרב הוא לא יוכל לבוא לתת לו מים, והוא לא יכול לזכות בזכות הנפלאה הזאת. ואז הגיע שואב המים לגיל 70 שנה. שימו לב, הוא כבר נהיה בן 70. ואז באותה שנה שהוא הגיע לגיל 70, עשו כל אנשי ירושלים, זה לא היה ירושלים של היום, אז היה יישוב קטן, יישוב יחסית של לא הרבה אנשים, החליטו לעשות מסיבת פורים אחת, שכולם השתתפו בה, וישמחו, ויחגגו, ויעשו סעודת פורים, כולם ביחד. ובאמת שואב המים שלנו הגיע לסעודה הזאת, ואז התחילו קצת להשקוט אותו, הם שתו והוא שתה, וזה הפעם הראשונה, הוא תמיד דווקא הקפיד, אפילו בפורים ששותים, אבל הוא הקפיד לא לשתות יותר למידה. הוא קיים את העניין של שאדם צריך לדעת, שאדם אסור לו לדעת בין ברוך מרדכי לארור המן, אז הוא ישתדל על ידי שהוא ירדם.
אבל הפעם הזו, דווקא כשהוא הגיע לגיל 70, אז הוא שתה קצת יותר על המידה. ואז כשאחרים גם שתו, אז החליטו ככה, פורים היום, מותר קצת לעשות צחוק ממנו, קצת ככה נרד עליו קצת ככה, בצורה כזאת עדינה. ואז החליטו, איך אפשר לצחוק על כזה בן אדם? להראות את הבורות שלו, איך הוא מסכן, לא יודע מה החיים שלו. אז התחילו להגיד לו, השואב המים, תגיד לנו, אם אנחנו נגיד לך, נפתח איזה דף גמרא ונשאל אותך, מה כתוב שם? אתה תוכל להגיד לנו? כולם יצחקו ביניהם, הוא יוכל להגיד לנו, עם הארץ הזה הוא יוכל להגיד לנו. אז הוא אומר, טוב, תנסו, בוא נראה, אולי תנסו, כי הוא היה כאמור גם קצת כבר שטוי. טוב, אז החליטו, בוא נראה לו. פתחו את מסכת ברכות דף זין, אמרו, התחילו לקרוא, אמרו, מה כתוב בהמשך? ואז קרה דבר בלתי יאמן. הוא התחיל לדקלם את כל מה שהיה כתוב בדף זין, במסכת ברכות. הם לא האמינו, הם היו שטויים אמנם, אבל הם הבינו שכאן משהו לא בסדר, זה לא ייתכן. פתחו מסכת סנהדרין בדף דף למד, כמדומני זה היה, פתחו בדף למד, ועוד פעם אומרים לו כמה שורות, והוא ממשיך להגיד את כל הגמרא שם בדף למד במסכת סנהדרין. לקחו מסכת בבא בתרא בדף למד ח', מתחילים לקרוא לו והוא ממשיך. מסכת עירובין, מסכת שבת, מסכת נידה, מסכת אוריות, מסכת עבודה זרה. בתוך שעתיים הוא אמר להם את כל השס. הם היו בתדהמה. זה שואב המים, עם הארץ שכולנו צחקנו ממנו על הבורות שלו? הוא גאון הגאונים, הוא יודע את כל השס בעל פה. והוא היה כבר שטוי, הוא כבר לא הבין מה שקורה איתו, עד שהוא נפל ונרדם. למחרת בבוקר עבר חג הפורים, אנחנו יודעים בירושלים הרי עושים פורים של מוקפים, תדוו, תדזיין בפורים בבוקר, שואף שלנו כבר לא זכר לגמרי מה שהיה איתו אתמול, הוא כהרגלו הולך לשאוב מים ודופק פורים, כמו שהוא ידוע, כמו שהוא היה רגיל שנים בשנים, דופק על דלתות האנשים, בבקשה הבאתי לכם מים. ופתאום, אנשים לא רוצים ממנו מים. את לא חס ושלום, כבוד הרב, ממך ניקח מים? אמר לי, מה אתם לוקחים מים? לא, לא, לא. טוב, הוא הלך לעוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. פתאום התברר לו שאף לא אחד לא רוצה ממנו מים. ומדוע? כי הבינו שמדובר בתלמיד חכם עצום. גאון הגאונים, והרי אי אפשר להשתמש בגאון הגאונים בתור שואב מים, ואף לא אחד לא רצה ממנו מים. והוא כל כך הצטער, כי אז מה התברר לו? אז הוא הבין שהסוד שלו שהוא שמר במשך 70 שנה, הוא היה כבר בן 70 כמו שאמרנו, הסוד שהוא שמר 70 שנה, והסוד היה שהוא יודע ללמוד והוא רצה כל הזמן להסתיר את זה, הוא הבין שהסוד הזה התגלה לרבים, ואז מרוב עוגמת נפש על כך הוא ביקש מהשם יתברך שיקח אותו מהעולם, וכך אכן היה. ואז התבררו שני דברים. קודם כל התברר מדוע הרב מבריסק, אותו רב שדיברנו עליו קודם, פתאום לא רצה ממנו מים. כי הוא בעינו החדה יבחין מיד שמדובר באיזה תלמיד חכם גדול. הוא לא היה אחד כמו כולם שהשואב מים הצליח להרים עליו. בהתנהגות שלו, בהסתכלות שלו, הוא מיד קלט שמדובר באיזה תלמיד חכם גדול, ולכן על פי ההלכה הוא לא רצה להשתמש בו בתור שואב מים שלו. והדבר השני שהתברר, כמו שסיפרנו בהתחלת הסיפור, שכשהייתה הברית שלו, אז אותו רב גדול, חתם סופר, אמר, צעק לכולם, נכנס יין, יצא סוד. הגימטריה של סוד, אם נעשה חשבון, זה 70. אז זה מה שהוא רצה להגיד. זאת אומרת, הוא אמר להם ככה, נכנס יין, לא, אני, בדיוק, אז סוד זה 70. זאת אומרת, הוא אמר להם ככה, כשהוא יגיע לגיל 70, אז יראו על ידי שתיית היין איך שהסוד שלו יצא. בגיל 70, כל החיים שלו, ככה חתם סופר התכוון לומר, כל החיים שלו הוא ירמה את כולם, הוא יצליח לרמות. אבל כשהוא יגיע לגיל הזה, לגיל של 70, אז בעזרת השם אתם תראו שהסוד שלו יתגלה לכולם, וידעו בגיל 70 איזה אדם גדול הוא נהיה.
וכך באמת היה כאמור שבגיל 70 התגלה הסוד שלו. אנחנו עכשיו נמצאים בימים חשובים, ימים של בין המצרים, ימים של אנחנו צריכים בימים האלה לבכות על ירושלים ולבקש מהשם יתברך, אנא תחזיר לנו את האתרה שהייתה לנו. היה לנו בית מקדש, היו לנו קורבנות, היה לנו את התכונה הזאת בשלוש הרגלים, בחג המצות וחג השבועות וחג הסוכות, שכל עם ישראל היו עולים לרגל והיו באים ורואים את השכינה הקדושה ואיך שהאש יורדת מלמעלה ואוכלת את הקורבנות. איזה ימים נפלאים היו לנו. הרגשנו את הנוכחות של בורא עולם בצורה הכי גדולה ומוחשית, וכל העמים ידעו שיש עם אחד, עם הסגולה, וזהו עם ישראל, בזכות בית המקדש שהיה לנו. ולכן כל כך חשוב שבימים האלה נעשה חשבון נפש ונתקן את כל מה שעלינו לתקן, בעניינים במיוחד של בן אדם לחברו, כי כבר כמו שדיברנו פעם בעניין הזה, שכל חורבן בית המקדש זה היה בגלל שנאת חינם. אז אם אנחנו נתקן את השנאת חינם שבתוכנו, נתקן את החוסר פרגון, נפרגן אחד לשני, נואב אחד את השני, לא נקנה אחד בשני, נעקור את השנאה ותחתיה נביא אהבה, בזכות כך נזכה בעזרת השם שבורא עולם ירחם עלינו, והוא רוצה יותר מאיתנו את זה. הוא רוצה שבית המקדש ייבנה יותר מה שאנחנו, כי כתוב שהשכינה שלו בגלות, כביכול הוא נמצא בגלות. ולכן כשאנחנו נתקן את המעשים שלנו של בן אדם לחברו, וכמובן גם שני דברים אחרים שהעולם עומד עליהם, על שלושה עמודים העולם עומד, על התורה ועל העבודה שבימינו זאת התפילה, ועל גמילות חסדים. אז נתקן את העניין של גמילות חסדים, יותר חסד נעשה, נכוון ויותר נתפלל בכוונה, ונשתדל כמובן גם להתחזק בתורה הקדושה. מי שיכול ללמוד ילמד, מי שקשה לו לפחות יתמוך בלומדי תורה, ואז יש לו חלק בתורה שלהם, ובזכות כל המעשים הטובים האלה יהי רצון שנזכה שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, ושזה יהיה כמה שיותר מהר. אשתא בעגלא ובזמן קריב, ונאמר אמן.